שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לענות על השאלה, מה הפתרון לחרדות? איך פותרים הפרעת חרדה? מי שסובל מחרדות, איך הוא יכול לפתור את זה ולחיות חיים שקטים ונורמליים? אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. אנשים שסובלים מחרדות מרגישים שזהו, זה סוף העולם. הם לא מצליחים להשתלט על החרדות, הם לא יודעים איך להתמודד עם החרדות, הם לא יודעים מה לעשות, הם לא מרגישים שאפשר בכלל לפתור את זה, הם לא יודעים מה עושים במצב כזה, ואז הם מרגישים מאוד חסרי אונים, מרגישים שאין לזה פתרון. אפילו מצב יותר גרוע, אנשים שהלכו לטיפול, הלכו לפסיכולוג, הלכו לפסיכיאטר, הלכו לעשות איזה משהו, לנסות לטפל בזה, וזה לא נפתר, ומרגישים עוד יותר חסרי אונים ושאין לזה פתרון. אז קודם כל חשוב לי להדגיש שממה שאני רואה הרבה פעמים שמדברת עם אנשים שסובלים מחרדות ושזה לא נפתר, שהם לא פתרו את זה והלכו לטיפול, ברוב הפעמים הם הולכים לטיפולים שלא מיועדים ספציפית לטיפול בחרדות, ולכן הטיפול לא יביא להם את התוצאה שהם רוצים. צריך להבין קודם כל מה זה חרדות. חרדה מגיעה מהמוח, מהמנגנון ההישרדותי. בעצם המוח מפרש סכנה. קורה איזשהו משהו, אנחנו מרגישים משהו, אנחנו פוחדים ממשהו, המוח לא מבדיל בין דמיון למציאות, ולכן מה שאנחנו מדמיינים, מה שאנחנו חושבים, בעצם מפעיל אותנו גם רגשית, ואנחנו חושבים או מדמיינים משהו שנחשב מבחינת המוח שלנו כמסוכן, אפילו כסכנת חיים. ואז המוח מפעיל את המנגנון ההישרדותי שנועד להגן על החיים שלנו. לא אכפת למנגנון הזה אם אנחנו שמחים, כועסים, עצובים, לא. המטרה היא רק שנשרוד. ואז ברגע שהמנגנון הזה מופעל, אנחנו חווים את זה כחרדה מהסיבה הפשוטה שהמנגנון, מה שהוא עושה, הוא משחרר אדרנלין לכל הגוף כדי להתמודד עם הסכנה. הסכנה היא יכולה להיות נגיד עכשיו דוב או אריה שבא לתקוף אותי. אני צריכה את האדרנלין הזה. אדרנלין זה כמו שעכשיו אני רצה, אז בגוף שלי יש מלא אדרנלין. ככה הגוף שלי פועל, כשבעצם במציאות אני פשוט יושבת, נחה, לא עושה כלום, מדברת עם מישהו. בעצם הגוף שלי פועל כאילו אני רצה עכשיו, אבל בפועל מה שקורה זה שאני יושבת. ואז הדיסוננס הזה, הפער בין איך שהגוף מגיב לבין מה שקורה במציאות, זה יוצר את התסמינים של החרדה. הבנו שבעצם חרדה מגיעה מתוך המנגנון ההישרדותי במוח, שבעצם המוח מפרש משהו כסכנה. עכשיו המוח יכול לפרש משהו כסכנה כי באמת הייתה איזושהי סכנה, ובאותו רגע שהייתה סכנה לא הרגשנו חרדה, בגלל שברגע שיש סכנה אמיתית ממשית, אנחנו נתמודד עם הסכנה. אנחנו לא נרגיש את זה כחרדה, אלא אנחנו נשתמש באמת במה שהמנגנון הזה נותן לנו כדי להתמודד מול הסכנה. זה האינסטינקטים המהירים האלה שיש לנו שמצילים אותנו. שנגיד משהו נופל ופתאום אנחנו תופסים אותו תוך שנייה בלי לחשוב אפילו. זה אותו מנגנון שמפעיל את האינסטינקטים האלו, וזה מנגנון חשוב שאנחנו צריכים אותו. מה שיכול לקרות שאנחנו יכולים להיות במצב של סכנה, והמנגנון הזה יופעל, ואז מה שקורה, ברגע שהמנגנון מופעל, הוא שומר את הזיכרון, והוא שומר לא רק את הזיכרון, את מה שאנחנו זוכרים באופן מודע, אלא גם דברים שאנחנו זוכרים באופן לא מודע, שהיו באזור. לדוגמה, אישה אחת עשתה תאונת דרכים, ובאזור היה עץ גויאבות. היא כמובן לא שם לב באופן מודע לעץ גויאבות, לא התייחסה אליו, אבל מה שקרה זה שאחר חודש היא נכנסת לסופר, והיא מקבלת התקף חרדה. ולמה זה? כי בסופר יש ריח של גויאבות, זו העונה של הגויאבות, ובמקום התאונה היה גם ריח של גויאבות. היא לא התייחסה לזה, היא לא שמה לב לזה, אבל התת מודע שלה זוכר את זה, והוא אומר, הריח הזה היה בפעם הקודמת שהייתי בסכנת חיים, ולכן יכול להיות שגם עכשיו אני בסכנת חיים, ולכן הוא מפעיל את המנגנון ההישרדותי, שברגע שאין באמת סכנה, אנחנו נחווה אותו כחרדה, כי יש פער בין מה שקורה במציאות, לבין מה שקורה אצלי בראש, לבין איך שהמוח והגוף מגיבים לזה. לכן, מה שקורה, שהחרדה מתחילה פתאום להתפשט לדברים שפעם לא הפחידו אותי, ואין לי לזה סיבה הגיונית, והתקף חרדה מגיע סתם ככה בלי סיבה. הסיבה היא בעצם סיבה מחשבתית.
שרירותית, היא סיבה שיש לנו רק בראש, שאנחנו חושבים עליה, שאנחנו מדמיינים אותה, שהתת מודע שלנו שולף מתוך הזיכרונות שלנו, מקרים שבהם היינו בסכנת חיים, במצוקה, בסכנה כלשהי, ואז הוא מפעיל את המנגנון הזה. אז איך אנחנו פותרים את הדבר הזה? איך אנחנו גורמים לכך שהמנגנון לא יפעל במצבים שאני לא צריכה אותו? שאלה טובה, ועל זה אני רוצה להתמקד. צריך להבין למה זה מגיע, ואז ללמד את המוח שלנו שבמצבים והמקרים האלו אין סכנה. אז יש את מה שאמרתי, שהתת מודע זוכר סכנות, זוכר דברים, אלמנטים, ריחות, תחושות, דברים שהיו במקרה שבו היינו בסכנה, ואז זה מתחיל להתפשט לדברים אחרים. אז במקרה הזה צריך לטפל בחוויה של הסכנה כחוויה טראומטית, צריך לטפל בחוויה של הסכנה, להבין את השורש, את מה מפחיד, להבין שאני לא בסכנה. הדבר השני והמאוד חשוב זה חרדה קלאסית שצריך לטפל בה, שרוב האנשים יש להם גם את החרדה הקלאסית, שזה בעצם הפחד לקבל התקף חרדה. זאת אומרת שהדבר המסוכן הופך להיות ההתקף חרדה. ואז בכל פעם שאנחנו נחשוב על ההתקף חרדה, או נפחד שאולי יהיה לנו התקף חרדה, או נגיד וואו, מה אם יהיה לי התקף חרדה? אז באותו רגע אנחנו נרגיש התקף חרדה, בגלל שאנחנו מפחדים מהתקף חרדה ואנחנו חושבים עליו. ולכן המנגנון ההישרדותי יפעל כשהוא מזהה את החרדה כסכנה. אז איך אנחנו מפסיקים לפחד מחרדה? אגב, מי שמפחד מחרדה, אז שידע שזה בעצם החרדה הקלאסית. איך אנחנו מפסיקים לפחד מחרדה? ברגע שיש לנו פתרון איך לפתור את החרדה. כשאני יודעת מה אני עושה במידה ויש לי התקף חרדה, אז אני לאט לאט מתחילה פחות ופחות לפחד מהחרדה. כי אני יודעת שאם יהיה לי התקף חרדה, אז אני אעשה כך וכך וכך והוא ייעלם. עכשיו נגיד אני רוצה לצאת להיפגש עם חברות, ולפני שאני יוצאת אני בלחץ ואומרת, מה אם יהיה לי התקף חרדה? אז קודם כל, תמיד אני אומרת לאנשים שאני מלווה, במקום לחשוב על מה אם יהיה לי התקף חרדה, תחשבו על הדברים הטובים. מה יהיה כיף? למה אתם רוצים לצאת? למה את רוצה להיפגש עם החברות? בא לך לספר להם על איך היה לך השבוע? את רוצה לשמוע מה קורה בין חברה שלך לחבר שלה? את רוצה אולי לפגוש אנשים חדשים, לרקוד, לאכול במסעדה החדשה שאתם הולכות לטעום את האוכל בה? למה את רוצה לצאת? לחשוב על הדברים החיוביים, על הסיבה, על הלמה כן. כדי לא לחשוב על כל הדברים הרעים. כי כשאנחנו חושבים על הדברים הרעים והמפחידים, אנחנו גם מרגישים את הפחד ואת הלחץ ואת החרדה ואת האי שקט. הדבר השני זה, שאני אומרת לאנשים גם שאני מלווה תמיד, בואו נחשוב על הפתרון. מה נעשה במידה וזה יקרה? אז בואי נגיד עכשיו את תצאי עם חברות. מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות? תחטפי התקף חרדה? יופי. בואי נחשוב מה את עושה כדי לפתור אותו. עכשיו, לכל אחד מתאים משהו אחר. לכל אחד התשובה היא אחרת של מה שמרגיע אותו, מה שעוזר לו, מה שנותן לו שקט שהוא אומר, זה מספק אותי, יהיה בסדר. לדוגמה, יש לי מטופלת שדווקא מה שעזר לה זה עצם זה שהיא תכין את החברה שלה מראש ותגיד לה, תקשיבי, אני סובלת מחרדות וחשוב לי שתדעי שאם אני חוטפת התקף חרדה, אז תניחי לי לנפשי, אל תדברי איתי, אל תנסי לעזור לי, תני לי רגע להיות עם עצמי, ואם אני ארצה ללכת, אז תקבלי את זה ואל תכעסי אותי, שפטי אותי. בשבילה זה היה הפתרון שעזר לה, שהיא הייתה צריכה לדבר עם החברה לפני, וזה מה שנתן לה רוגע. ואז היא ידעה שברגע שהחברים שלה יודעים מזה, ושאם היא תרגיש לא טוב והיא תצטרך ללכת הביתה, היא תרגיש שהיא חייבת ללכת הביתה, זה יהיה בסדר והם יקבלו את זה. זה כבר הרגיע אותה. גאה לכם סוד, היא אף פעם לא הלכה הביתה. לעומת זאת, יש מישהי אחרת שאני מלווה, שאצלה זה לגמרי הפוך. מבחינתה, אין סיכוי שהחברים שלה ידעו. זה מאוד מלחיץ אותה שמה אם החברים שלה ידעו. היא מעדיפה שלא. ובגלל זה אני אומרת לכל אחד יש פתרון אחר. יש אנשים שמבחינתם זה כדור הרגעה, הם לוקחים חצי קלונקס ונרגעים. לעומת זאת יש אחרים שמבחינתם הם לא רוצים שום כדורי הרגעה, מבחינתם זה קו אדום, הם חוששים מההתמכרות לזה, מההשפעה של זה. כל אחד יש לו את הדברים שמתאימים לו. וזה התהליך שעושים עם מטפל, מטפלת, מאמן, מאמנת, מישהו שיודע לפתור חרדות, מישהו שמבין בחרדות. לפעמים אנשים אומרים לי, הלכתי כבר לטיפול NLP וזה לא עזר לי. ואז אני שואלת, מטפל ה-NLP, הוא מתעסק בחרדות?
הוא מתמחה בחרדות. ב-NLP יש כלים שיכולים לעזור עם חרדות, נכון, אבל השאלה אם הבן אדם הזה, הוא מבין מה זה חרדה, איך פועל המנגנון, למה זה עובד. יש לו התמחות שהוא מתעסק ספציפית בחרדות? אם לא, אז מן הסתם זה טיפול שלא היה במיוחד בשביל לפתור את הבעיה שלכם. או אנשים שהולכים לפסיכולוג, ואז אני שואלת, אבל האם הפסיכולוג מטפל בשיטת CBT? יש פסיכולוגים שמטפלים בשיטת CBT, ששיטת CBT נועדה לטיפול בחרדות. יש פסיכולוגים שלא. אז הם יעשו את כל הטיפול של מסביב, את השיחה ואת העיבוד הרגשי, אבל הם לא יעשו את הטיפול הספציפי של החרדה, של CBT. ולכן הטיפול כנראה עם הפסיכולוג היה לא אפקטיבי, בגלל שהוא לא השתמש בטכניקות לטיפול בחרדה. ולכן אני אומרת, אפשר לפתור חרדה, רק צריך לגשת לטיפול שמיועד לחרדה. כי מן הסתם, אם יש לי כאבים ברגל ואני צריכה לראות אורתופד, ובמקום זה אני אלך לרופא משפחה, אין פלא שזה לא יפתור לי את הבעיה. האם זה אומר שהרפואה לא יכולה לפתור לי את הכאבים ברגל? לא, זה פשוט אומר שלא ניגשתי לרופא הנכון. ולכן, אם אתם סובלים מחרדות, אפשר לפתור את זה. יש המון שיטות טיפול שמיועדות לזה. כדורים פסיכיאטריים, חשוב לי להגיד, זה פלסטר, זה נועד לעזור לשלב עם זה טיפול. זה לא הפתרון, אי אפשר להסתמך על כדורים פסיכיאטריים לכל החיים. כי מה שיכול לקרות זה שעוד כמה שנים תחוו איזושהי חוויה טראומטית, זה יכניס אתכם להתקף חרדה, ואז תתחיל סאגה של החלפת כדורים והחלפת מינון וכל הסיפור הזה. חשוב שיהיה לכם כלים להתמודדות עם חרדה, שאתם תבינו מה זה חרדה, שאתם תפתרו את החרדה שלכם, את הפחד שלכם, שלא יהיה שום דבר שמונע מכם לעשות דברים, שמונע מכם לעבוד, להיפגש עם חברים, לחיות את החיים שלכם, לממש את הפוטנציאל שלכם, לחיות חיים שמחים, מלא מוטיבציה, מלא אושר, מלא הנאה. למה שלא תחיו את החיים האלה? מגיע לכם. אז חטפתם חרדה. בסדר, זה לא סוף העולם. בואו נטפל בזה ונחזור לחיות את החיים. אני מקווה שהסרטון הזה ענה לכם, אני מקווה שזה נתן לכם את המוטיבציה באמת ללכת לטפל בזה ולחזור לחיות את החיים שלכם. אני מכירה הרבה מאוד אנשים שחוו את זה ויצאו מזה וחיים היום חיים מלאים, מאושרים, חיים נורמליים, שגרתיים. אם יש לכם עוד שאלות, כתבו לי אותם כאן בתגובות ואני אענה לכם או אעשה על זה סרטון. ואם הסרטון הזה עזר לכם אז תעשו לייק כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויעזור לעוד אנשים למצוא את הפתרון, את התשובה הזו, שיעזור להם. וכמובן, אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, אז לחצו עכשיו להירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ, וניפגש בסרטון הבא. ביי!